אז נתחיל בשם שלך, שנולדת, ושם משפחה. שם שלי במקור פרנק בילה. כן. נולדת עם השם משה? נולדתי. זה היה השם שלי בקהילת, היה כתוב שם משה. בילה זה היה השם הפרטי? הפרטי, כן. מה זה אומר? בילה זה היה בילה אחד בהונגריה, לא אחד, חמישה, בשם בילה. אז זה היה שם די נפוץ. אוקיי. מתי נולדת? נולדתי ביולי 1922. באיזה יום? כאילו איזה תאריך? 28. באיזה עיר? בודפשט. והיית שם כל הזמן עד המלחמה? כל הזמן עד המלחמה, עד הזמנים הרעים הייתי שם. מה שם ההורים? אבא שלי יוסף, ואמא שלי איבויה, זה שם הונגרי. מה הם עסקו לפני המלחמה, ההורים? אבא שלי היה חבר בבורסה בבודפשט. ואמא מה עשתה? אמא שלי הייתה עקרת בית. לאמא שלי הייתה אחות, חצי אחות. חצי אחות? כן, מאישה אחרת, שהיא... אחות גדולה או קטנה? קטנה, כן. ולאבא שלי אח גדול אחד. ולאילו היו אחים. בני דודים היו לך? בני דודים, כן. היית בקשר איתם אחרי ה... כן, פה גם כן, כן. וחלק נספו בשואה? מהבני דודים? לא, זה לא, לא. לא היו הרבה בני דודים, זה... לא נדבר על זה, זה גויים חושבים שזה לא נכון ששישה מיליון. אז עשינו במשפחה, באמת רק אמא שלי מסכנה, בדיוק היא הייתה הקורבן. כן. איך הילדות שלך הייתה גם כיהודי, גם כהונגרי בבודפשט? איך הרגשת? מה אתה זוכר? אני הלכתי לבית ספר יהודי, בית ספר היסודי, כן, 4 כיתות. אחר כך הלכתי לבית ספר כללי, כן. הונגרי שמעורבים שם יהודים ו... כן, כן, ברור, כן, כן, יהודים ולא יהודים. איך הסביבה התייחסה אליך בילדות? הסביבה שהיית בה. הסביבה הקרובה הייתה ידידותית, אבל... לפעמים שהלכתי, טיילתי קצת רחוק, אז היו שם בנים,
פנים יותר גדולים ממני, וקראו לי יהודי קטן, יהודי קטן, יהודון. באיזה גיל זה היה? כל הילדות? לא, לא כל הילדות. אחר כך עברנו משם דירה. אז בשכונה הזאת ספציפית? כן. בהמשך כשהיית נער, לא היה אנטישמיות עד? ברור שהיה אנטישמיות יותר, אבל לא גדולה. אז זאת אומרת שהשתלבת טוב בחברה? כן. בין המורים היו יהודים, והמחנך של הכיתה בגימנזיה היה יהודי במקרה. ופעם אני כתבתי איזה מאמר שכולם היו צריכים לכתוב על איזה נושא, אותו הנושא, ואז הוא קרא לי והוא שיבח אותי שכתבתי יפה. זהו, זה היה יחס טוב אליי. זה היה באוניברסיטה כאילו? לא, בית ספר תיכון. חגגתם מועדים יהודים, כל מיני חגים, איך ציינתם את היהדות שלכם? כן, בחגים הגדולים, בראש השנה, היה לנו כרטיס להיכנס לאיזה אולם מפואר יפה, ששם התפללו היהודים בזמן החג. עם אבא שלי הייתי שם. אז היית הולך לבית כנסת בחגים? כן, בחגים. רק בחגים הגדולים. בפסח, כמובן, היה ערב סדר, אבל אצל דוד שלי, הוא היה יותר דתי, הוא ידע יותר את הדברים, אז היינו יחד והיה שמח ונחמד. איזה תחביבים היו לך? איזה מקצועות אהבת? איזה מקצועות? מקצועות, תחביבים. ילדות או... בילדות ואחר כך כשהיית נער. כן, ציור. כן, ציור אהבתי. היית... סיפרת לי שגם אהבת ללכת לקולנוע, לראות סרטים. לקולנוע, כן, טוב, זה... כן, כל שבוע הלכתי. כן, הכרתי את כל השחקן, שמות של השחקנים. היו סרטים גרמנים, אוסטרים והונגרים. והיו הרבה שחקנים יהודים גם בסרטים האלה. אז אחרי התיכון, מה עשית? באיזה שנה בערך זה היה? כן, גמרתי, אז לא הייתה ברירה, הייתי צריך ללמוד איזה מקצוע של... שאז כבר היה חוק של היהודים שלא נתנו להיכנס למשרות או לאיזה מקומות עבודה טובים, ואז למדתי פרוונות. זה לא עניין אותי כל כך. אחר כך התגייסתי לצבא. באיזה גיל?
בגיל... ‫19, אני חושב. ‫וזה לא היה הצבא, ‫אבל היו יחידות מיוחדות ליהודים, ‫וזה היה עבודת פרח. ‫הלך. לא היה במיוחד קשה, אבל היו דברים לא כל כך נעימים. פעם מצאו שאנחנו עשינו בעצמנו קצת הפסקה בעבודה, ובא איזה סמל, סמל, לאף סמל, והחליט להניש אותנו, ואז תעלו אותנו, כולנו, את כולנו, הרגליים, את הידיים מאחור, ותעלו אותנו. עם זה, זה היה קשה מאוד, כל הגוף, כל המשקל נפל על הגוף. הגוף היה צריך להחזיק את כל זה באוויר. מה, איזה עבודה עשיתם? מה עבדתם? זה פרטים כאלה, כדאי לא... פעם בבנייה, פעם צינורות היה צריך לסחוב. אני בעצמי כבר לא זוכר כל כך. באיזה גיל כבר התחיל משטר הנאצי להיכנס לחייך? איך אתה זוכר את המשטר הנאצי? כן, כן, זה כבר בזמן שהייתי בצבא. אז נכנסו הגרמנים. באיזה שנה? 41, אני חושב, או 42. ושמענו בשורות לא טובות. שמענו שההורים של הבנים, שהם גרו בפריפריות של המדינה, לקחו אותם לגרמניה, למחנות, וסיפרו סיפורים שעושים סבון מהיהודים, כבר אז ב-42. וזה היה מאוד עצוב, אנחנו השתתפנו באלה מבודפשט, השתתפנו בצערם של האלה. שההורים שלהם והמשפחות שלהם נלקחו לגרמניה. ולפני שהגרמנים באו, מאוד שהם עלו לשלטון וגם כשהם התחילו את המלחמה, פלשו לפולין, חששתם? חששנו, כן, מפני שכבר היטלר על השלטון, בשלטון. ההורים שלי, בזמן שאני הייתי בצבא, לקחו אותם מהבית שלנו. אבא שלי היה צריך להתגייס לעבודת כפייה, כמו שאני עשיתי, במקומות אחרים. ואמא שלי הצטרכה לעבור למקום אחר, והיא נפרדה מהשכנים, השכנות,
התחבקו איתה והתנסקו וכל כך הצטערו. לא כולם היו אנטישמים. ואם אפילו היו אנטישמים, היו רמות שונות. היו כאלה סתם, היו כאלה שממש היו רשאים. אז אמא שלי הגיעה למשפחה של אבא שלי, שזה היה כמו גטו, אבל זה עוד, אז עוד לא היה סגור, לא, עוד גרו גם נוצרים, אבל אחר כך הצטרכו לאסוף, ואמא שלי הגיעה יחד עם המשפחה הזאת לבית מוגן, ככה קוראים לזה, קראו לזה, שהשוויצרים כאילו מגינים, אבל מההגנה לא יצא שום דבר. בינתיים אני בצבא ברחתי מהצבא. בערב, לא, כל אחד לחוט, היו אחרים גם כן, פה ושם, היו בודדים. בערב ששמענו שלמחרת אנחנו נוסעים לגרמניה, אז החלטתי שאני בורח. ועליתי, כן, ביקשתי חבר טוב שהוא ניגן בכינור, שמה במחנה שלנו, וביקשתי ממנו את הנרתיק של הכינור. בכינור לא היה לי צורך, בנרתיק הכנסתי חולצות, דברים כאלה, בגדים, ויצאתי, עליתי על השער של היינו באולם התעמלות. ושם היה שער גדול, ועליתי למעלה, שם היו חלונות, והחלונות היו פתוחים, ודרך החלונות קפצתי החוצה, וזרקו אחוריי את הנרתיק, כשברחתי עם הנרתיק של הכינור, הסיבה שאני ידעתי שאם אני נראה כמו צועני, כולם בצחוק אמרו, אולי אתה צועני, ואני הייתי לבוש במקרה גם כן, כהה משהו, חליפה, ויחד עם הכינור, כולם חשבו שאני צעני ולא הטרידו אותי. פעם בחשמלית שנסעתי, אז היו איזה חיילים שאמרו לי, שאולי, קראו לי, שאולי אני אבוא איתם
ושאני אנגן להם משהו באיזו מסעדה. ואז התנצלתי איך שהוא, ולא הלכתי, לא ניצלתי מזה. ואז היו, התחילה תקופה די קשה, שהייתי קודם כל בודד, ולא ידעתי מה הייתי, אבל איך שהוא הסתדרתי. עברתי על יד הדנובה, ושם זה יצא, ועברתי לסבא שלי, שהם עוד גרו קרוב לגטו, שם, כמו שאני אומר, שזה עוד לא היה סגור, והם עוד היו גרים שם. אחר כך הם העבירו אותי לאיזה הונגרי שהוא היה קונדיטור, קונדיטוריה, זה, ואצלו אני התקבעתי כמה ימים. אחר כך הם לא יכלו כבר להחזיק אותי. ‫לפני שזה הפך לגטו, ‫והיו באים לבדוק כל דירה ודירה, ‫ואז לקחו את הסבא שלי ואת אשתו, ‫והם היו צריכים לצאת מהדירה, ‫כל הדיירים בבית היו כבר יהודים, היו צריכים לצאת לקצר, ואני התחבאתי אחרי ארון, ארון גדול בחדר. כן, כן. ואז נפרדתי מהם והם יצאו. לא ידעתי מה יהיה איתם, ואחרי כמה שעות ששמעתי שכבר שקט, הרגשתי שכבר עברו כל האלה. אז יצאתי וקיבלתי איזה כתובת, אבל שם הייתי רק יום אחד, זה אישה נוצריה, זה הייתה קרובה שלהם, ואחר כך עברתי לאזור איפה שגרתי מקודם, כן. והייתה לי כתובת של חבר מהעבודה שהוא נתן לי. הוא גם כן ברח, לא יודע מתי, אחריי. וזה יותר באזור איפה שאנחנו גם לפני המלחמה. והם עזרו לי להשיג תעודת, לא תעודת, תעודת שנכנסים לבית לא, נכנסים או יוצאים, וכתבו לי שם חדש. שם חדש? שם חדש, זה שם צועני. זה מצלצל כמו צוענים, זה גם כן שמות הונגרים, אבל צוענים. ואז עם התעודה המזויפת אני קיבלתי עבודה לסילוק
הורבות של בית, כן, בית נוסף. היות ולא הייתה לי דירה איפה להיות, איפה לגור, אז נשארתי שמה עם עוד כמה יהודים באיזה דירה בבית ההרוס. היו דירות שלא נהרסו, אבל לא היו רעיתים, לא היו רעיתים, אז על הרצפה שכפנו. והיה קר מאוד. איפה זה היה? בבודפשט או לא? בודפשט, הכל בבודפשט. בבודפשט יש הרבה אזורים. אז אם אני אומר אזור זה, אזור זה, זה הכל בודפשט. אחר כך השגתי בכל זאת דירה, לשכור דירה לי, עם התעודה המזויפת, וקיבלתי גם כן במשרד המרכזי של התעודות, שמקבלים אוכל, מקבלים תלושים לאוכל, זה היו זמנים קשים מאוד. אז איכשהו חייתי וגרתי אצל איזו אישה מבוגרת באותו אזור, כן. אני הייתי כאילו יותר צעיר מהצבא, כאילו עוד לא הייתי בצבא, לפי התעודות שלי. אז הייתי צריך להתייצב. אז אני התייצבתי. הסתכנתי, היה צריך ללכת לעבור בדיקה של רופאים, והיה לי מזל שהיו שני צדדים, צד אחד לא היה צריך להתפשט, והצד שני, ואני תפסתי את זה, ואז לא התפשטתי ולא ראו שאני יהודי, וזה עבר. אז יצאתי עם איזה פלוגה, והלכנו ברגל כל בודפשט, ואחר כך קילומטרים, קילומטרים, איזה 40-50 קילומטרים, בסוף, באמצע גם ישנו באיזה בית, ואני שמעתי הבנים האלה, נוצרים, אמרו, איך היהודים המסכנים שלקחו אותם כבר ככה, אז הם הרגישו מה זה להיות יהודי, והם לא היו אנטישמים. והלכנו, ופתאום הגענו איזה מקום שהיה שם תחנת רכבת, וראיתי שאפשר להגיע שמה, ואז התחלתי לרוץ, גם אחרים רצו. שהייתה רכבת, היה למזלי, רכבת הגיעה בדיוק כיוון בודפשט. והיה כל כך צפוף כמו סרדינים, אנשים, ומעל הגג גם כן היו אנשים. אז הגענו לבודפשט וחזרתי איפה שהייתי. בבית הנטוש. בבית. לא נטוש.
לא, כבר היה לי דירה, חדר ששכרתי. אז האישה הזאת ראתה, היא חשדה אולי שאני יהודי, אבל אז ראתה כבר שאני לא יהודי מאחוז. כשאני התגייסתי לצבא, אז שם כמה ימים ישנו למטה מקלטים? מקלט, כן. מקלט היה, מקלט. באיזה שנה? זה היה כבר 44. 44, שמענו כבר. אז אווירונים הפציצו פה ושם, הפציצו הרבה, זה רוסים, אנגלים, אמריקאים, לא יודע. ויום אחד הגיעו הרוסים, ואז אנחנו הסתכרנו, ואז אני יצאתי מהמקלט והלכתי לבית של סבא שלי, והוא כבר היה שם, הם היו כבר שם, ואז התעניינתי והלכתי. לא נשארתי אצלם, לא היה צורך. הלכתי לבית שלנו, לדירה הקודמת שלנו. אז שמעתי כבר שאמא שלי לקחו, את אמא שלי לקחו. כן, זה שכחתי לספר, שפעם, כן, אמא שלי, איפה שהייתה בבית מוגן, שוויצרי, שם זה לא היה תמיד מוגן. יום אחד באו כנראה ולקחו את רוב האנשים. ואת אמא יחד. אמא שלי שברה את הרגל מקודם, והיא הלכה עם מקל. אבל זה לא עזר לה, זה רק אולי יכלו לחשוב שהיא ארטיסטית. ושמעתי סיפור של אחד מהקרובות, קרובות רחוקות שהייתה איתה בטרנספורט, שהלכו ברגל לקראת הרכבת, שהיא אמרה כאילו מלמעלה מישהו אמר לי, תמסור את הקפצים שלך לאמא שלי. ואז היא עשתה את זה, נתנה לאמא שלי, הייתה תמימה, קיבלה את זה, אז היא ברחה, יכלה לברוח מהצד. אמא שלי לא יכלה, שהיו לה שני חפצים אפילו. אמא שלי נשארה שם. אחר כך מישהו שהייתה איתה, אז היא סיפרה שהיא לא יכלה לצאת, לא היה לה כוח, לא יכלה לצאת לעבודה, ואז לא קיבלה אוכל. והיא רסתה, היא סיפרה
שעוד לא ראתה דבר כזה. ואז לא יודע, או שהיא מתה מרעב, או ששרפו אותה כמו הרבה שמה זה שרפו באותו, זה מחנה ראבנסברוק בצפון גרמניה. אז היו ימים עצובים אחרי השחרור של המשפחה שלי. אבא שלי עוד לא הגיע אחר כך, באמת הוא גם השתחרר, ובא, אז היינו יחד עם אבא שלי. אבל פה לא נתנו לנו את כל הדירה, שם גרו כבר הונגרים. ועשו סדר שחצי מהדירה אנחנו היינו וחצי הם. אבל זה לא היה טוב, אז יצאנו ועברנו, הייתה איזו דירה ריקה, שם גרנו. בינתיים היה לי חבר שהוא היה ציוני, הוא סיפר לי הרבה על זה שאפשר לצאת לפלסטינה, ואז הלכתי למקום של אסיפה של ציונים, ושם הכרתי הרבה חברים וזה, והכניסו אותי לרשימה ליציאה, אבל ביקשו שלא לספר להרבה אנשים שזה בסוד. אז דרך רומניה, דרך מרה מרוש, אנחנו הלכנו כל מקום עם במכוניות גדולות, מכוניות לא אוטובוס, מכונית איך אומרים, מכונית ון כזה? לא מסחרית? לא מסחרית, מכונית, מסע. רגע, לא היה כך נעים, גם כן. ישבנו... אתה ואבא או החברים מה... לא, אבא שלי נשאר. אבא שלי נשאר. הוא כבר הרגיש מבוגר כבר בשביל זה, והוא עבד איזה מקום. איך הוא עבר את השואה? הוא היה, כן, הוא היה, זה גם כן סיפור לחוט. הוא היה בפלוגת עבודה כמו שאני הייתי, ופעם הוא קיבל איזו מחלה, היה צריך לנתח, אני חושב פה שבר כזה, זה לא משהו מיוחד. והכניסו אותו לבית חולים. זה מעניין שבאמצע השואה ההונגרים עשו הנחות פה ושם אם יכלו. ופרופסור אחד ניתח אותו, ואבא שלי שמע שאחות אמרה, אדון הפרופסור, קודם היו לו דעות אחרות נגד היהודים, עכשיו הוא כבר יודע כמה שזה אכזרי. אז אבא שלי היה עוד בהחלמה, הכניסו אותו ל
גטו של בודפשט למטה במרתף. שם היו הרבה אנשים, אבא שלי לא היה יכול לצאת, אז מישהו הלך וסיפר לאח שלו, אז באו לקחת אותו, והוא היה אצל האח שלו, וזה כבר היה סוף, ככה השתחררו. ושם אכל בסדר ועברי. אז בחזרה למסעית, למכונית מסע? שיצא, כן, זה לא כל כך מעניין, זה אחר כך הגענו. באיזה שנה? ב-45, 46, כשיצאתי כבר 46, כן. בינתיים אני, בבודפשט אני כתבתי בעיתון כמה מאמרים, אבל... באיזה נושא? בנושאים שונים, זה גם הומוריסטי, אבל אחד בקשר השואה, משהו. ואחר כך יצאתי, כן, הגענו לחיפה. דרך רומניה לקחתם אונייה? אונייה, כן, כן, כן. כן, מעפילים. עכשיו אני לא נזכר בשם מקס נורדה. מקס נורדה. נורדה היה השם של האונייה. והגענו לחיפה, שם זרקו לנו אנשים מהחוף תפוזים, נורא מאושרים. אחר כך לקחו אותי, כבר הייתי בחברה, כן, לא, לקחו אותי עוד, לא לקיבוץ, לקחו אותי לעתלית, בעתלית הייתי בחברה, אנשים הלכו לקיבוץ ואני הלכתי איתם.